בוקר, ציין את העובדה שזה ארבע בבוקר, אחי, עכשיו שנחזור מהמדורה. אתה ככה במיטה. הלו, אחי אני גמור, מה קורה, רטל? אחי, אני ממש עייף. אחי, הכלב שלי נהרג בתאונת דרכים. סטופ! אחי, אני פורש מהברקדס. אחי, נשבע לך שאני גר ברחוב כבר כמה ימים. אם אתה אומר לו את זה, זה עוד יותר, זה מטריף אותו. וואו, אתה מטורף! מה אתה אומר עכשיו?